משה רבנו עומד ומתחנן בפנינו, שימו לב, בצר לכם. מתוך הקשיים, מתוך הכאבים, אתם יכולים למצוא את עצמכם שאתם עוברים איסורים נוראים. שובו עד השם אלוהיכם, בבקשה, תקשיבו לקולו. כי בורא עולם הוא אל רחום, הוא לא יעזוב אותך, והוא לא יחסל אותך, והוא לא ישכח אותך. תגיד לי אתה, אי פעם, בהיסטוריה של העולם, מישהו שמע כדבר הזה, שעם שלם, קבוצה של אנשים, שמעה את הקול של אלוהים מדבר מתוך האש? או האם קרה לאיזושהי אומה בעולם שהבורא בא לקחת אותם ולהוציא אותם עם מתוך עם, כמו שהוציא אותנו ממצרים, מבית עבדים, עם כאלה ניסים, עם כאלה מופתים, בקע לנו את הים, הוריד לנו מן מן השמיים, ואחר כך דיבר איתנו מתוך האש. וכל הדבר הגדולה, העצומה הזאת, זה מתוך האהבה שלו, לאבות שלנו הקדושים, לאברהם, ליצחק, ליעקב, לשרה, רבקה, רחל ולאה. והמטרה היא לא רק להוציא אותנו ממצרים, אלא גם לתת לנו את הארץ הקדושה, ארץ ישראל, ארץ הקודש, שנזכה להאריך בימים מתוך יישוב הדעת ושמחה. אמן.